מה קורה חברים? כאן אלון בסרטון חדש. אני יודע שלא העליתי הרבה זמן סרטון, כאילו שבוע העליתי, אבל האמת שלא היה לי רעיונות לסרטון, אבל במיוחד כי עוד שבוע חוזרים ללימודים, אני הכנתי שתי ספיישלים פשוט מטורפים. אז זה הספיישל הראשון שבוע לפני הלימודים. בואו נתחיל. אז למה אני אמרתי בואו נתחיל? מה הולך לי? אנחנו בעצם נעשה היום משחק שונה. מה כל החיים? פוקימון גו. האמת שלי, פוקימון, אני חולה עלייך. יש לי פופ שלך, של צ'אמנדר. אם אני לא יצלן, אני אראה לכם את זה ברגע הזה. האמת שהנה. אם אני לא בטוח אם אתם רואים, יש פה לודו. שימו לב שיש פה את... רגע, נחפש את הנקודה הטובה. כאילו... ככה. רואים אותו? רואים אותו? אותו? אני לא בטוח, כי זה... אבל... הסיבה שעבי כל כך קשה, שיש לי פריקינג בסיס מלגו ליד השידך. ואתם רואים את זה? השולחן הזה? הוא בקרוב יהיה השולחן הגיימינג שלי, שאני באמת, אז סוף סוף יוכל לעשות לכם סרטונים מטורפים. יהיה לנו כל כך הרבה ספיישלים ודברים מיוחדים בשנה. באמת שאני לא אמרתי את זה, אבל אני עולה להי. כן, אני עולה להי. וזו כיתה של כל כך נעים לעלות אליה, כי אחרי הכל אני לא רוצה לעלות לשום כיתה, בא לי להישאר לגן לנצח, או בכלל שום דבר. תלמדו אותנו מהבית, גם כשאנחנו תינוקות לא יכולים לעשות לנו איזה מכשיר על המוח ונדע הכל. לעשות שורש כפול שורש בגיל שנה. טוב, אם אנחנו הולכים לשחק לא יודעת השם של המשחק, בעצם משחק שיש דמות ודמות, והן בעצם נלחמות אחת בשנייה עד שמישהו מת. איזה כיף, מוות נציגות. וואו, זה משחק מאוד מאוד כיף, ווין סופי, אבל אנחנו הולכים לעשות את זה עד שלמישהו יהיה 50 נקודות. תלוי באורך הסרטון. בואו נתחיל. עדיין לא רואים אותי, אבל זה... הנה מה אנחנו? בתוך המשחק. זה השחקן שלי, השחור שם. אני משחק במשחק הזה מלא לכיף. מה שצריך לעשות בעצם, שתו, הנה כפי שאתה רואים האדום הזה בחיים שלי, נופה לו ומדתי. כן, לא קל המשחק הזה, לא תמיד המשחק מקל לו. משחק במשחק הזה מלא, במיוחד שאין לי מה לעשות, רק במשחק לדברים שעמים. אני גם מאוד מתייאש, כשהתחיל הלימודים יהיו מלא ספיישלים של חגים, אז לא תמיד יהיו קשורים לחג. וואו, את מה הוא עשה לי כאן? אני אשים לב על המסך בלי לשים לב, ואז רואים אותי. אז קיצר, אז אוי, מה הולכתי היום? יודעים מה? חכו שנייה, אני רגע הופך אותו ליותר קליל. טוב, אנחנו
ממשיכים פה. החל לפרסומת. אני מקווה עוד שתסלחו לי. כנראה שלא. בסדר. כן. טוב, אני פשוט אמור. אוקיי? זה יציל אותי הרגע. האמת שחשבתי על משהו ויעלו לא ספיי של אחד, יעלו שלושה ספיי שלי לפני אמצע ואחרי. מה זאת אומרת? ספייס של שבוע לפני, ספייס של שלושה ימים לפני, וספייס של וספייס של התחלנו לימודים. ספייס של התחלנו לימודים הוא יהיה הכי מטורף, כי אחרי כל את האמת אני חנון, כך את האמת התגעגעתי ללימודים, אני כוח לשם כל הזמן בבית ולקוות שמשהו יקרה, אני כוח, אני רוצה כבר לעשות משהו, מעדיף לעשות שיעורי בית, נשמע שאני מעדיף לעשות שיעורי בית, כן? וואו, תקשיבו, לא ממש הורדתי לו את הרמה, זה רק לחמש שורדתי לו, ממש עדיין עולים אותי, אבל אני עוד מעט אתחיל לעשות לכם סרטונים הכי חוקים שאפשר, כי אני מתחיל לעשות עם כן. סליחה על כל הפרסומות, פשוט קורה. אז אני אנסה לעשות לכם קאטים ש... אפס. וואו, זה טריק עשית לו עכשיו. כן. טריק. ביי ביי. שאתם שואלים אותי, לא, איך אתה כזה טוב? רבותיי, אני משחק במשחק הזה יותר משנה. כן. יו. יו. נראה לי שאנחנו... לא משנה. אבל אנחנו נקצר את הסרטון, אמרתי 50, בוא נגיע מקסימום ל-10, אוקיי? נראה כמה, ננצח, ננצח. ונראה שחקן האפס הזה שאני לא יודע מי המסך, מאחורי המסך שלו. אם הוא מישהו אמיתי, הסיכוי שמישהו אמיתי באמת, זה הסרטון. אפסים מאוד. אני אומר, אוקיי. עד 10. וואו, מרניק. ווארתי. טוב, כמה? 5-5. בסדר. אוקיי. וואו. שתבינו
באמת, אני אצלם פה עכשיו באיזה 10 בלילה עכשיו, ואני מצלם סרטון. כל החלק הזה, החלק הזה של הלחימה, מצולם ב-10 בלילה. החלק הקודם שאמרתי, זה תתה וזה. כן. עוד פעם, סליחה, אני לא מתעניינים שזה קורה. פשוט קורה. היי, תמודדו. אני לפחות עושה לכם קאטים. זה קורה. טוב, הוא מביא לייק רגע. די, לא מוכן להפסיד. זה הסרטון שלי, אני לא מפסיד פה. ביי. זה ניצחון. וואו. הסרטון שלי, אני לא מפסיד פה. יאללה חבר'ה. אוקיי. די, הוא יורם. די. טוב, בואי, סעתי. בסרטון שלי הפסעתי. וואו. אמא, נעשה את זה ככה. מפסיד פעם אחת, הפסעתי. נצח אותו פעם. נצח עכשיו, יהיה נצח, אוקיי? טוב לך, לא מוכן להפסיד פה. זה אני! אני משקיע סרטונים! אני אצלם פה דברים עכשיו ב-10 בלילה ואני עוד צריך לערוך את זה אחרי זה. אני הולך לשבת בו כל הלילה. למה? הכל בשביל להחזיר את הישן. רבותיי! איזה ג'י-ג'י! למרות ש... עשיתי מיליארד טריליארד פעמים. כן, אני הולך לדבר איתכם בעוצר יותר. טוב. נראה נורא. כמו בחור שמצלם ב-10 בלילה. צריך לערוך את הסרטונים שלו. וואי, שיר, התפקתי. לא יכולתי לצלם את זה מחר. אני סופר עייף ואני לא רוצה ללכת לישון. חייב לצלם את זה. טוב, זה הכל היום. מקווה שנהנתם. ותשכחו עוד את החלקים הבאים. ואת הספיים שלהם הבאים. תדע שעכשיו אני חופר לכם שאני אני רציני עכשיו. נשבע. איזה... וואו. עכשיו באמת, אני צדקתי את החלק שאני עובר בהתחלה באיזה 9? לא 9. לפני ארוחת הערב אני אוכל את זה ב-6, אני יודע, 6-7 אני אוכל את הדם. עכשיו את החלק הזה אני צדק באיזה 10 דקות. כיף, אולי משנים. אני מה לעשות את זה. שאמרתי, יאללה. בואי נצלם את הספיישל, בואו נצלם עם זה כבר. אני הולך לערוך את זה. ביי ביי.